הדרכה בשימוש בצ'אט GPT. צ'אט GPT הוא הרבה יותר מסתם תוכנת שיחה. צ'אט GPT הוא כלי רב עוצמה עם אפשרויות שרוב האנשים בכלל לא מודעים אליהן. כיצד ליצור ולערוך באמצעות דלה. דלה הוא כלי שנמצא בצ'אט GPT. דלי מאפשר לכם ליצור דמויות באמצעות הקלדת תיאור, מה שנקרא פרומפט. ניתן להשתמש בדלי לאיורים, רעיונות לעיצוב, מוקאפ למוצרים, או פשוט עבור המחשה מהירה של רעיון. דלי מעניק לכם גם את האפשרות לערוך את התמונה שקיבלתם. לוחצים על התמונה, בוחרים חלק מסוים ומקלידים תיאור של השינוי הרצוי. צ'אט GPT יבצע עבורכם את העריכה. כתבו תיאור, גן שלב עם בית זכוכית עתידני. בדלי יש אפשרות לערוך את התמונה שהתקבלה. לוחצים על התמונה, בוחרים חלק מסוים ומקלידים תיאור של השינוי הרצוי. צ'אט GPT יבצע עבורכם את העריכה הרצויה. תנו לי להראות לכם איך ניתן לבנות עוזר אישי משלכם בתוך צ'אט GPT. תכירו את סטיב. סטיב שומר עליי על מסלול, בנוגע ללוח הזמנים היומי שלי. הוא כמו שותף דיגיטלי רגוע, שאפשר לסמוך עליו תמיד. ככה תיצרו לעצמכם עוזר כמו סטיב. התחילו בלחיצה על כפתור ה-Explore GPT, או חקור GPT בסרגל השמאלי. עכשיו לחצו על כפתור ה-Create, בעברית צור, בפינה הימנית העליונה. בחרו עבור העוזר שלכם שם ותיאור קצר. עכשיו זה הזמן להגדיר כיצד תרצו שהעוזר שלכם ינהג. אני הוריתי לסטיב להיות רגוע, ברור, ולשמור אותי ממוקדת בעבודה. אחר כך בחרתי בכלים בהם רציתי שסטיב ישתמש. אני בחרתי ביצירת תמונות וניתוח קבצים. לבסוף לחצתי על סייב, שמור, וככה סטיב מוכן לפעולה. עכשיו כל בוקר סטיב בודק מה שלומי ועוזר לי לארגן את לוח הזמנים לאותו היום. צ'אט GPT יודע גם לנתח קבצים, לבצע חישובים וליצור גרפים מיידית. ניתן להעלות קובץ אקסל, קובץ CSV או מסמך טקסט, וצ'אט GPT יקרא ויבין את המידע מיידית. הנה כמה דברים נוספים שצ'אט GPT יכול לעשות עבורכם שיחסכו לכם זמן רב. לנקות נתונים, לזהות דפוסים וליצור גרפים. לפני זמן מה העליתי לצ'אט GPT גיליון מחירות, והוא מיד יצר עבורי סיכום, זיהה מגמות ויצר תרשים צבעוני.
ניתן גם להעלות תמונה ל-ChatGPT ולבקש ממנו הסבר לגבי התמונה. זהו לבינתיים, אשמח לערוך מדריך מקיף יותר במידה ויש ביקוש.